בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם חלק ד' בתלמוד עשר ספירות, ואנחנו נמצאים באות י' ט' בהסתכלות פנימית, אנחנו בשיעור מספר 59 בעמוד ר' ס'. למדנו בשיעור הקודם, אנחנו עוסקים בפרק ב' בהסתכלות פנימית בי' ב' מן אור חוזר. בשיעור הקודם למדנו על אור חוזר הזין והחטא, ובמה הבדלנו את בחינת הזין מהחטא? אמרנו שאור חוזר הזין הוא האוביות שיש במדרגה, שמתי אנחנו חווים אותה? כשמסתלק האור. כאשר מסתלק האור, אחרי שהיה ביטוש, והאור יוצא מהמדרגה, אור הזך, נשאר אור האב למטה. כאשר אור האב נשאר למטה, אז יש בו בית סוגי אוביות. אוביות מצד הטבע הרגיל שלו. היות וכל בחינת דין מתפשט ממקום עם הצובה למטה, אז אותו אור חוזר המלביש שהיה בראש, כשהוא התפשט למטה, מתחת לפה, אז כוח הדין פעל בו. אז יש בו את האוביות, רק כשהוא התפשט יחד עם אור הזך, אז אוריו לא בא לידי ביטוי, כי הוא בא יחד עם אור. כשהאור הסתלק, אז התגלתה בו האוביות. בית צורות של אוביות התגלו בו. אוביות מצד הטבע שלו, שהוא מתפשט ממעלה למטה, ואוביות נוספת על אוביותו, מצד שהיה בו אור ואין לו. זה לא הדבר הטבעי אצלו. הדבר הטבעי אצלו זה האוביות שהתפשטה ממעלה למטה. לכן בעל הסולם מונה את זה כבית מיני אוביות. והאוביות הזאת היא, זה כמו שאני רעב. הרעב זה דבר טבעי שיש לאדם. אבל כשאני רעב גם משהו מסוים שהיה לי ואין לי, אז השתוקות הופכת להיות, זה תוספת של אוביות. לא מצד הטבע, אלא מצד התוספת שהיה אור ואיננו. עכשיו, למה יכול להיות שאפשר להתבלבל מזה? מכיוון שבשני המקרים, זאת אותה תנועה, לא קרתה תנועה חדשה. התנועה שהייתה כדי לגלות את בית מיני אור חוזר הללו, או בית האוביות האלו, הם כשהוא כשהיה ביטוש והסתלק אור הזך מעורב, אז התגלו פה שני דברים. האוביות מצד הטבע שלו, שזה מבחינה זין של אור חוזר, ואוביות, שהיא אוביות, תוספת אוביות, כי היה בו אור ואין לו. זה, איפה אפשר לראות את זה? למשל, כאשר אנחנו מדברים על דלת בחינות אור ישר, אז אנחנו אומרים שבחוכמה, שהאור והכלי מתפשטים יחד, יש רצון לקבל, אבל הוא לא בא לידי ביטוי. מתי הוא בא לידי ביטוי? כאשר הוא מסתלק האור, אז הוא בא לידי ביטוי. אז הוא בא לידי ביטוי כבר בבינה. בבינה כבר היה הסתלקות האור, כיוון שרצתה להשפיע, מסתלק האור, וכבר יש הרגש שאין לי אור חוכמה. זה דומה לזין. זה האוביות הרגילה שהייתה לה בחוכמה, ועכשיו אין את האור חוכמה, אז היא מרגישה. אז למה זה לא השתלקות מלאה? הרי יש לכאורה התפשטות האור והסתלקותו, עושה את הכלי ראוי לתפקידו. כן, אבל אף פעם לא העיר באור שהיה ברק ואין לו, ולא היה. דלת בחינות אור ישר, אנחנו רואים עוד משהו מיוחד, זה לא דומה לגמרי לפה, אבל קצת, שאור הזירן פני עיר, ואז כשהוא עיר את ההכרח, עכשיו יש לה השתוקות יותר גדולה, כי היא מרגישה גם את האור שהיה לה קודם ואין לה. אז אולי עם זה קצת אפשר להבין את זה, למרות שזה לא לגמרי בדיוק אותו דבר. אז אם ככה, אנחנו אומרים שהייתה לנו פה הבחנה, שההבחנה הזאת נותנת לנו אפשרות לראות שיש פה שתי מיני אור חוזר, אור הזין ואור החט. אם כך, עברנו כבר על חטא בחינות של אור חוזר. מה זה אור חוזר? על מה אנחנו רוצים להבחין כאן? והתשובה היא שמה שאנחנו מבקשים להבחין, רגע, אני רוצה להראות לכם את זה. אנחנו רוצים להבחין
ככה, זה כמובן צריך להיות צמוד אחד לשני, זה טעות שזה רחוק, לא יודע איך אפשר להוריד את זה, אבל יש לנו ככה, יש לנו את אור חוזר הנדחה, שאור חוזר הנדחה, זה לא כל כך טוב פה, רק רגע, למדנו שיש לנו את אור חוזר הנדחה, אור חוזר הנדחה הוא האור ראשון, זאת אומרת, דחינו את האור כשמשכנו את האור העליון ובאנו לראות את תופעת החיים, ואחרי שהייתה לנו תופעת החיים, אז דחינו את האור. מה אנחנו רוצים למצוא פה? אנחנו רוצים לגלות את הכלי הזה שנקרא אור חוזר. כמו שרצינו לגלות את ההשתקעות בבחינה ד', ככה אנחנו רוצים לגלות את ההשתוקקות של אור חוזר. שזה נקרא י"ב מן האור חוזר. אז אור חוזר, אור העליון כשמגיע, זה אומר, באתי לתופעה, דחיתי את האור, למה? כי גיליתי את הרע. למה דחיתי את האור? בגלל האידיאל. אני רוצה יתר דבקות, אני רוצה לפעול את הערך, ואני מרגיש את ההשתלקות העצמית שלי, ולא את הערך. זאת אומרת, אני צריך לבדות כלי לערכים שלי. כלי לערכים זה נקרא אור חוזר. אני רוצה לבנות כלי, למה? אני דוחה את הכלי הקודם, את העיגול, ואני רוצה לבנות כלי לאידיאל של יתר דבקות. לכן אני דוחה את האור. זה האור חוזר הנדחה הראשון. לאחר מכן אני בודק בתוכי אחרי שמנעתי את הרעשים הפנימיים שלי, של כל מה שיש לי מבחינת הרצון לקבל לעצמי, שזה העיגול, אני מגלה את האור חוזר המלביש. האור חוזר המלביש נמצא בראש. הוא לא באמת כלי. זה נקרא שורשי כלים. כי כוח הדין לא פועל במקום עם מוצא ולמעלה. אבל זה אמונה. אמונה... בערך, אני מאמין בערך. כמה שהצלחתי להאמין בערך, להאמין למחשבה הזאת או לבחירה שלי ביתר דבקות, כך אני אוכל לקבל אחר כך באור. אבל זה עשיתי בראש, בכל התצפירות של הראש. וכדי לייצר הכללה של כל מה שהיה בראש, צריך מישהו שיחבר לי את הכל. ומי שמחבר לי את הכל זה אור חוזר הגימל, שזה נקרא מלכות דראש, שהיא כמו שורש, כי היא הייתה מלכות, היא דחתה את כל האור, וכל האור חוזר הזה מתבטא ביסוד, בהוד, בנצר, בתפארת, ואז היא כשורש כוללת את הכל כדי להעביר את זה לגוף. אז לכן יש לי אור חוזר הגימל שהוא המלכות. אז אמרנו ככה, אור חוזר הנדחה הראשון, אור חוזר המלביש השני, אור חוזר שבמלכות שהיא הפה, הוא הגימל. הוא המעביר גם, תמיד זה שעושה את העברה, הוא צריך להיות הכלל של כל מה שקרה לפני כן. אז האור חוזר שבפה הוא הכלל של כל האור חוזר שהיה בראש. לאחר מכן, מהפה מתפשט לגוף. כשמתפשט לגוף, אז מתפשט אור האב, שזה הכלי, עם האור הזך. זה האור והכלי מתפשטים יחד. אז אור האב, זה האור חוזר הרביעי. זה כמו שהתפשט האור, כל הראש זה כמו כתר. והמדרגה הזאת זה כמו חוכמה. אור חוזר, אור האב הרביעי. למה? כי מתפשט יחד עם אור הזך. לאחר שהיה את כל האור בכל הספירות של התוך, אז זה צריך להיות הכללה של כולם. הכלל של כולם נקרא המלכות של הטבור. זה כלל אור חוזר, אור האב שיש בכל הגוף. כי הוא צריך, אחד הכוחות הגדולים, שמאפשרים לקבל את האור, זה כוח העיכוב. וזה שהמסך מביא לידי ביטוי את כוח העיכוב שלו, זה האור חוזר שמבחינת הטבור. אור חוזר השישי, זה האור חוזר, אור חוזר שיש, שיש בעשר ספירות לסיום. עשר ספירות לסיום, זה ההתבטאות, הפירוט של כל כוחות העיכוב שיש. כי הרי כוחות העיכוב האלה נמצאות בכל אחד מהמדרגות למעלה, כי אם אור האב התקבל באור הזך והוא מפורט לעשר ספירות, אז גם מכתר קיבל רק חלק מהאור, גם חוכמה, גם בינה וכן הלאה. אז הכלל של כל הכוחות שכן קיבלו נמצא בטבור,
והפירוט של כל כוח העיכוב נמצא באור חוזר השישי. אז אור חוזר השישי זה האור חוזר שיש למטה מתעבור, שאומר, אני רוצה, אני לא יכול. זה נקרא גם אור הדבקות. אני רוצה לקבל בעלונות להשפיע, אני רק לא יכול. אור חוזר השביעי זה אחרי שהיה ביטוש, ומסתלק האור. ברגע שהסתלק האור מהמדרגה, אז אור האב נשאר ריקני. כשאור האב הוא ריקני, בגלל הסתלקות האור, אז יש בו שתי בחינות. דין מכוח, הדין שפועל ממקום ממצו ולמטה, זה אור חוזר הזין, זה קיום. זה הקיום של הדין. ויש דין מכוח שהיה בו אור ואין בו. שזה אור חוזר החץ, שזה כבר בא על דרך השכלול. אז אלה הבחינות שלמדנו עד כה, ואנחנו ממשיכים ללמוד בעזרת השם, באות יוד תת. אור חוזר התת, הוא עולה מזיווג דרכה על המסך במדרגות הזדקחותו. המין התת הוא אור חוזר העולה על ידי זיווג דרכה הנעשה על המסך במדרגות של הזדקחותו, דהיינו בנקודות. אשר הקומות היוצאות בזיווגים האלו נחשבות בכללן לבחינת אור חוזר. ומדוע הן נחשבות לאור חוזר? כי הן בדרך הסתלקות המדרגה. כאשר המדרגה מסתלקת, אז נעשה זיווג עם דקה על האור. ובגלל שההסתלקות היא דין, אז היא נקראת אור חוזר, כי האור, לכאורה חוזר, מה? זה, יש את הזדקחות המדרגה. אז אומר לנו, אפילו אור הישר שבהן, שהוא מתפשט ממעלה למטה לכאורה, שבכל אחד מהמדרגות הללו, נגיד עשינו זיווג על ג' של ד', ויש לנו כלי עם אור בתוכו, אז האור בתוכו הוא אור ישר. אז למה אתה קורא לו אור חוזר? מכיוון שהוא בדרך הסתלקות, והאור חוזר הוא השולט שם. אחרי אפילו שיש אור ישר, אנחנו קוראים לו אור חוזר מטעם שהוא דין, שהוא בדרך של הסתלקות. מטעם שלו הזיווגים היוצאים בזמן הדין. זה היה למשל הסתלקות האורות למעצים. והיות וזה זמן של דין, לכן זה נקרא בחינות אור חוזר. אז מה זה מן התת? אור חוזר העולה על ידי זיווג דרכה בזמן הנקודות. ואין להקשות. הרי יש בכל קומה וקומה התפשטות אור ישר ממעלה לתוך הגוף. עברנו לעמוד רס"א. וכל הנמשך ממעלה למטה הוא רחמים. והרי כל נקודה ונקודה שיצאה, נגיד נעשה זיווג על ג' של ד', אז היה זיווג דרכה והתפשט אור ממעלה למטה גם. כמו שבטעמים, פשט אור ממעלה למטה, זה נקרא בחינת רחמים. אז אם זה רחמים, אז למה אתה אומר לי שזה דין? כי באמת אין כאן יותר, רק עניין הזדקרות לבד. ואפילו אלו הזיווגים הנעשים מאור העליון, נכללים גם כן תחת בחינת הסתלקות האורות. מתוך איזה כלל? שכל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. והרי הם מבחינת הסתלקות מהמדרגה. משום שדרכה של הזדקחות כך, כי הכרח הוא שיעבור, ויבוא בדלת הבחינות בדרך הזדקחותו, אשר הוא העליון. דהיינו הרצון להנות, ועל מנת להשפיע. אבל רצון לקבל את האור, רצון להיות מאושר. אינו פוסק אפילו רגע. נמצא מזדווג עמו על דרכו. כמו שנתנו את הדוגמה של המכונית, ניתן עכשיו דוגמה נוספת, או דוגמה פחות טובה. ניתן את הדוגמה של המכונית, או של הרבש. נגיד אדם נמצא באמצע החדר, שומע מוזיקה. ואומרים לו, עכשיו אתה צריך לצאת מהאולם. בדרך הסתלקותו מהאולם, עובר דרך החדרים החיצוניים, הוא עדיין שומע את המוזיקה, הוא עדיין נהנה ממנו. עד שהוא יצא לגמרי. אבל הוא בדרך הסתלקותו מהאולם. הוציאו אותו מהאולם. אז הוא שומע בדרך עדיין את המוזיקה. אם שמעת את המוזיקה,
אתה עדיין יכול ליהנות ממנה. אם אתה נהנה, אתה צריך ליהנות בעל מנת להשפיע. אז גם בדרך יציאתך, עדיין בדרך הזדקרות המדרגה, אתה עדיין נהנה. אם אתה עדיין נהנה, אז אתה צריך לקבל את זה בעל מנת להשפיע, אז עושים זיווג דקה. לכן למרות שמאיר האור, אבל כי האור אינו פוסק להעיר, אפילו לרגע, מה זה האור אינו פוסק להעיר? אנחנו לא מדברים על האור. עדיין שההשתוקקות ליהנות, היא נמשכת עד שאתה מגיע לראש, עדיין נמשכת עד שלא יצאת מהמקום של אותה תופעה. ולכן עדיין מקבלים את ההערה הזאת ועושים עליה זיווג דעקה. והרי זה דומה, הנה הוא נותן פה משל, והרי זה דומה לאדם יוצא מהבית לחוץ. אף על פי שהוא עושה למשל דלת פסיעות בדרך יציאתו מהבית, בכל מקום אין לנו מתחשבים עמהם כמו שהיו דלת חניות באמצע הליכתו. וזה לא יעלה על הדעת כלל. שהרי אי אפשר לו לצאת מהבית, זולת הדרך פסיעות, כי דרך ההליכה בכך. אז הוא עושה דלת פסיעות כדי לצאת, אבל הוא חייב לעשות את דלת פסיעות. זאת אומרת, הוא חייב לעלות, לעבור דלת מדרגות מהטבור עד הראש. כן, העניין שלפנינו, אף על פי. שבזמן הסתלקות עובר המסך דלת בחינות, שאור העליון מזדווג עמו על דרכו, מכל מקום, אין זה נחשב לבחינת התפשטות של אור העליון לתוך הפרצוף, מבחינת רחמים, אלא שנחשב לבחינת דין. למה? כי הזמן הוא זמן של הסתלקות, שהוא, הזמן של הסתלקות, הוא כולל גם כן את התפשטויות שעל דרכו, אבל ההתפשטויות של האור כפופות להסתלקות. לכן קוראים לזה הסתלקות, שכן דרכו הרגיל של ההסתלקות הוא זכור זה. בעצם, מה הוא אמר לנו באות הזאת? הוא אמר, אור חוזר התת, הוא אור חוזר היוצא, בזמן הסתלקות המדרגה. עד לפה גמרנו אור חוזר התת. עכשיו בעיה צדדית, שואל, למה אתה קורא לזה אור חוזר? הרי מתקבל אור ישר שם. אור ישר זה רחמים, אור חוזר זה דין. הוא אומר, מכיוון שבאמת מתקבל אור ישר, אבל זה רק בדרך אגב, זה לא העניין. העניין שם הוא הסתלקות המדרגה. ואור הרחמים הוא פרט שכפוף לכלל הזה. לכן זה עדיין נקרא דין. אוקיי? כן, בואו נראה. חנן שואל, איזה חשיבות יש לאוביות הקיום? הרי האוביות לאחר ההסתלקות, האור, הם יותר משמעותיים. יש גם חשיבות לטבע הרגיל של האדם וגם לתוספת. אז יש חשיבות של תוספת. שואלים נייס, מה היחס שבין הוא חוזר מן האלף, שהוא חוזר נדחה בראש, ובין הוא חוזר מן התת, שהוא על דרך הסתלקות מהטבור של הגוף. לא יודע מה הקשר. זהו חוזר האלף, לא מעדו ממנו, זהו חוזר הנדחה. מן התת, זהו חוזר שהוא בדרך ההסתלקות, עושים זיווגים דעקה כדי להתקבל במדרגה. אוקיי. טוב. אז אנחנו ממשיכים בפנים. עוד כף א', והנה נתבהר. אף על פי שיש, בכל זיווג וזיווג, היוצא בזמן הזדקרות המסך, קומה שלמה של ראש תחשוף, גם בנקודות בדרך ההסתלקות. עם כל זה, אינם נחשבים לאור ישר רחמים, אלא לאור חוזר בדין, כמו שאמר לנו באות הקודמת. כמבואר. אמנם כל זה אמור כלפי עצמותו של הפרצוף בכלל. זה כשאני מסתכל על כל מסגרת הפרצוף שסובל מהסתלקות האורות. ממה הוא סובל? הוא סובל מהוביות המסך שהיא הכוח לקבל את האור, היא מזדקחת. והסתלקות האורות זה תוצאה של זה.
ועל כן אינו מחשיב כל כך את הקומות היוצאת בדרך ההזדקרות והסתלקות האור. למה הוא לא מחשיב אותם כל כך? כי הם דווקא באות מהתמעטות. מה שאין כן, מתחשב עם ערכי הקומות, דיין מבחינת פרטיותן, כשאני מסתכל על כל אחד במסגרת שלו עצמו, שלפי עצמן של הקומות הם, יוצא לנו ערך ההופכי, כי כל קומה יוצאת על ידי זיווג היותר קרוב למעציל, היא משובחת ביותר. למה? כי מבחינה ד' לא יצא רק אור הנפש. כשנזכר לבחינה ג' יצא גם אור הרוח. כשנזכר לבחינה ב' יצא אור הנשמה. מה זה יצא? יצא הכוונה היא התפשט ממעלה למטה. זה נקרא יצא. ועניין ערך ההופכי הנעל צריך להבינו היטב בבירות מוחלטת. אז אולי אני אסביר מה הוא אמר כאן. הוא אומר ככה, קצת קשה. אומר, אם אני מסתכל על כלל המדרגה, כל המדרגה, אז אנחנו אומרים שהמדרגה סובלת מהזדקרות, מההזדקרות, מההסתלקות של האורות. אבל אם אני מסתכל על הפרטיות של כל מדרגה ומדרגה, יוצר ערך הופכי. למה? הוא אומר, כל קומה שיוצאת קרוב למעציל, נגיד, בחינה ג' יותר משובחת מבחינה ד', בחינה ב' יותר משובחת מבחינה ג'. אבל למה? היוצאת על גובה קומה יותר קטן. למה שתהיה יותר משובחת? אז הוא אומר ככה, כשיצא בחינה ד' הראשונה, הטעמים, אז יצא רק, היה רק כלי אחד. אז אם היה רק כלי אחד, יצא רק אור הנפש. כשעשינו זיווג כבר על ג', אז היו כבר שתי כלים. גם הכלי של הטעמים וגם הכלי הבא אחריו. אז אמנם יצא בגובה קומה יותר קטן, אבל יצא כבר אור הרוח וכן הלאה. ככל שהוספנו כלים, יצאו עוד אורות בגלל ערך של הופכי. האמת, אם רוצים עוד יותר להבין את זה, וזה, אני לא יודע אם זה מתאים לפה, זה לא לומדים ברמה הזאת פה, אבל כל אחד מהכלים האלה, שאנחנו אומרים שיצא לג' של ד', זה לא סתם לג' של ד', אלא הטעמים עשה זיווג בשביל לתת הערה לג' של ד'. ואז האור התקבל קודם בגלגלתה, ואז הוא קיבל נפש רוח של ג' של ד', ורק אז הוא קיבל נפש של ג' של ד'. כאשר עשינו זיווג על ג', על ב' של ד', אז גלגלתה קיבל נפש רוח נשמה של ב' של ד', וג' של ד' קיבל נפש רוח של ב' של ד', ואז קיבל ב' של ד' רק נפש של ב' של ד', כי הוא יצא פעם ראשונה. וכן הלאה. לכן ככל שיוצאת עוד קומה, אז היא גורמת להשבחת המדרגה במדרגה הקודמת, בכלי של הכתר שלו. ככה צריך להגיד כאן. אבל אני עוזב זה כי זה קצת מורכב. ועניין ערך ההופכי הנעל צריך להבינו היטב בבירות מוחלטת. כי הוא כל הקשר וכל ההבדל בין האור והכלי. ועל כן, חיסרון ידיעתו יכשיל אותנו בכל שעל וצעד במשך החוכמה שלפנינו. והעניין הוא, כי יש בחינת כלי קבלה לאור העליון מצד האור ישר. מי הם כלי הקבלה לאור העליון מצד האור ישר? כלים דיגולים. שאין דלת הבחינות, ה' הבחינות ככה בזון. דיינו, דלת בחינות אור ישר עם הכתר. או נרנחי מצד האורות המהירים בכלים האלו. וזה כלי אחד, כלי דיגולים. ויש כלי קבלה מצד האור חוזר, שזה נקרא אור אב, כלים דאור חוזר.
שהן הקומות שנקראות גם כן כחב, זירן, פיל ומלכות. והן הפוכות זו לזו, מן הקצה אל הקצה. כי מאותו הזיווג שיוצא קומת כתר של האור חוזר, דיינו הכלי היותר גדול, יוצא מבחינת נפש דאור ישר, שהאור היותר קטן. ולכאורה היינו מבינים שצריך להתקבל אור יחידה. והוא אומר שלא כך, אלא מקבל אור הנפש בטעמים, שזה כתר של אור חוזר. שסוג האור שמתקבל הוא לפי כלים דאור ישר, למרות שמתקבל האור בכלים של אור חוזר. וזו הנקודה משמעותית. עוד פעם, סוג האור המתקבל הוא לפי כלים דאור ישר. לדוגמה, אם מצד הכלים דאור ישר יש לי כלי של מלכות, כלי של רצון לקבל, אני אקבל לאור חוכמה. אם יש לי רצון להשפיע, מצד החומר הגלם, בטבע שלי אני אוהב להשפיע, אז אני אקבל אור נשמה. אני יכול לקבל את זה בקדושה או לא בקדושה. אם אני אקבל את זה בכלים דיגוליים, זה יהיה לא בקדושה. אם אני אקבל את זה בכלים דאור חוזר, זה יהיה בקדושה. זאת אומרת, סוג האור, לפי מה הוא? לפי איזה כלים הוא? שלמה? לפי הכלים דיגולים, החומר. כלים דאור ישר, החומר, מצוין. זה הטבע שלו, הוא אוהב פיסטוק, אז הוא יקבל פיסטוק. והוא אוהב עגבניות, הוא יקבל עגבניות. והוא אוהב תפוזים, הוא יקבל תפוזים. כל אחד יקבל לפי הטבע שלו. כי האור ישר זה לפי הטבע. אבל זה לא עושה אותו קדוש או לא קדוש. אז הוא כזה, והוא כזה. אחד אוהב מוזיקה, אחד אוהב לאכול. אחד אוהב את שניהם, במינונים שונים. כל אחד יש לו את הטבעים שלו. זה מבחינת האור ישר. אם הוא יקבל את זה בקדושה או לא בקדושה, תלוי איפה הוא יקבל את הפיסטוקים או את העגבניות או את המוזיקה שהוא אוכל. אם יקבל את זה בכלים דאור חוזר, זה קדושה. יקבל את זה בכלים דאור ישר, זה טומאה. אבל הכלים דאור ישר, הם קובעים מה יקבל. כלים דאור חוזר קובעים אם יתקבל בקדושה או לא בקדושה. אוקיי. קצת מרחיב בזה, לפני שאנחנו עוברים לעוד סוגים של אור חוזר. מה? כן, בטח. בבקשה. קודם כל, אפילו לגבי מה שכותב כאן כרגע, מה זה נקרא שזה מופחיות זו לזו? אם זה מצד הצורה וזה מצד החומר, אז אין פה הופחיות. מה הופחיות פה? יש הופחיות. לא בגלל שהם הופכים חומר וצורה, אלא את ההופחיות הוא לומד מצד כלים דאור ישר. למרות שזה אור חוזר, הוא לומד את ההופחיות מצד סוג האור שמקבלים, וסוג האור תלוי באור ישר. בתוך מסגרת מדוברת, כאילו אם זה מצד הכלים דאור ישר, יש הופכיות אורות וכלים, מצד כלים דאור חוזר, יש הופכיות אורות וכלים. לא, לא ככה. מה שהסברתי בעל פה זה מצד אור חוזר, הופכיות כלים ואורות. פה הוא אומר, ממה אני יכול להגיד שלמשל נקודה של ג' של ד' היא יותר קרובה למעציל, יותר זכה, יותר חשובה. אני יודעת כלים דאור ישר, ככל לקבל אור יותר גבוה. ככל שיש השוואה צורה יותר בין הכלי לבין האור, אז יכול לקבל אור יותר גבוה. מצד אור ישר יש לאור יותר גבוה. רק מצד זה אומר יותר חשובה. אוקיי. אז נראה הלאה. עוד קו גבל. אז בואו נעשה סיכום ביניים מה למדנו עד כאן, כי אני רואה שאנחנו מתקדמים מהר, ואתם לא שואלים שאלות, אז אני אעשה סיכום. למדנו על אור חוזר, החטא והתת, סליחה, הזין והחטא, והשיעור הזה התחלנו באור חוזר התת. ואמרנו שאור חוזר התת זה אור חוזר
שעולה בזיווג דעקה שנעשה בנקודות. זה עיקר מה שלמדנו. בתוך זה יש לנו דיון מה קורה בקומת הנקודות הזאת. אז הלימוד היה בעצם על הדיון מה קורה בתוך זה. אבל אם מסתכלים על המסגרת הכללית של הלימוד, למדנו מה זה אור חוזר. עתת. מה השאלות שאנחנו דנים בהן? הרי יש פה אור ישר, למה אני קורא לזה אור חוזר? מכיוון שזה רק פרט בתוך הכלל, והכלל הוא של אור חוזר. ועוד למדנו שיש פה, הוא אומר שדבר קצת מוזר, שהבחינה, למשל, ג' של ד' יותר חשובה מד' של ד' מהטעמים, וכן הלאה, וכל שמתקרבים למעציל זה יותר חשוב. איך יכול להיות? מצד אור ישר. מצד אור ישר הוא יותר חשוב. זה נכון, יש פה אור חוזר, מצד אור ישר הוא יותר חשוב. למה זה מעניין אור ישר? אבל זה מעניין. כי את האור אתה מקבל, לפי, את סוג האור אתה מקבל, לפי האור ישר, לכן זה מעניין. בהמשך אני צריך להתייחס לזה. מתייחסים גם לטבע של אור חוזה, של אור ישר, עם איזה טבע של עיגול אתה משתמש. אחר כך נדבר אם זה בקדושה או לא בקדושה, זה עוד דיון. זה מה שלמדנו עד כאן. עוד כף דלת. בוא נעשה סיכום. לא צריך לקרוא דלת. בוא נעשה סיכום. סיכום, מה למדנו עד כה? אז חזרנו קצת על השיעור הקודם. והנה, יש לנו פה ציור כבר יותר טוב. אז למדנו בשיעור הקודם על אור האב השביעי והשמיני, על אור חוזר השביעי והשמיני. והנה יש לנו פה ציור של כל בחינות של האור חוזר. אנחנו רוצים אם כך לעבור עליהם, בקצרה. אור חוזר הנדחה זה אור חוזר הראשון. למה הוא קורה ומה הוא? הוא היישום הראשוני של ההתגברות, אני לא רוצה להשתבש בכלים דיגולים יותר, אלא אני מכיר בכך שיש לי ערכים שאיתם אני רוצה להשתמש, למרות שאני עוד לא יודע להשתמש בהם. זאת אומרת, זה הביטוי, אני באתי לעבוד. באתי לעבוד. מגיע האור העליון, מגיע לי תופעה בחיים, אני אומר לא רק רגע, אני לא מגיב אוטומטית. התגובה האוטומטית שלי היא לקבל את האור ברצון הפרטי שלי. רגע, אני לא מוכן. אז מה אתה רוצה? רגע, אני רוצה קודם כל להסיר את התגובה האוטומטית שלי ולהיות בקשב פנימי למה שבחרתי. כי הבחירה זה ממקור מאוד מאוד גבוה שבי, ואני מרגיש שאני לא יכול להיות מחובר על זה כל זמן שאני עדיין, הרעש הזה, תהנה, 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 תתענג עכשיו, העיקר הרגע, העיקר שאתה נהנה, רגע, רגע, אני רוצה לעצור את זה, זה אור חוזר הנדחה. אבל בגלל האידיאל אני יוצר את זה, לא כי כואב לי, כי קשה לי, כי לא טעים לי, כי זה לא נעים. לא. היה לי מאוד נעים לאכול את הגלידה, אני יוצר אותה לפני שאני מברך, אני לא אוכל. ואז אני מוצא בתוכי, שזה נקרא אור חוזר הבית, אור חוזר המלביש, שהוא שילוב, משהו משולב, מההשתוקקות שלי והאידיאל. יש כלי בתוכי שהוא נמצא בי. ואת הכלי הזה אני מגלה. אני לא בונה משהו חדש, אבל אני מגלה אותו. והגילוי הזה זה גילוי מאוד מאוד חשוב בנפש האדם. ואז אני מגלה את אור חוזר המלביש, שזה כמו אמונה באותו אידיאל, באותו ערך. בגלל שזה קרה בראש, אני צריך מישהו שיחליל לי את כל מה שהיה בראש. זה אור חוזר הג' שנמצא במלכות, בפדר ראש, שמכלילה את כל מה שקרה בראש, את כל המחשבה בראש. ואת כלל המחשבה הזאת, אחר כך מעבירים לגוף. איך? בשתי צורות. צורה אחת, מה כן לקבל? צורה אחת, מה לא לקבל? הצורה של מה לקבל מתבטאת באור האב, שהוא חוזר הרביעי,
שזה בעצם הכלי של אור חוזר שהיה בראש, שהוא רק שורשי כלים. בגוף הוא בא לידי ביטוי כי כוח הדין פועל ממקום ממוצאו ולמטה. אבל הוא מתפשט יחד עם אור הזך. ואור הזך שמתפשט יחד איתו למטה, הוא לא מאפשר, כי הכלי באור באו כאחד, הוא לא מאפשר לאוריו לבוא לידי ביטוי. אז אור חוזר הרביעי זה אור האב, אבל עוד לא בא לידי ביטוי. כי הוא מתפשט יחד עם האור. אור חוזר החמישי זה המלכות בטבור, שהיא מכלילה את כל מה שכן קיבלנו את האור באור האב, שקיבלנו אותה בהרבה פרטים, כן? תרחמה, בינה, חסד, והמלכות היא הכלל של כל מה שקיבלנו, אבל היא גם השורש של מה שלא קיבלנו. אז עוד פעם, היא הכלל של כל מה שכן קיבלנו, ושורש למעלה לא מקבלים. וכאשר היא שורש למעלה לא מקבלים, אז היא מתפשטת לעשר ספירות לסיום, בעשר ספירות לסיום, זה ההתפרטות של מה אני לא יכול לקבל, אבל שימו לב, זה קו, זה לא עיגול. זה קו, זה אומר, מקבלים מזה דבקות. זה נקרא אור הדבקות. זה מצוות לא תעשה, שמקבלים שכר על ההימנעות מהטומאה. אז מה ההבדל בראש? פה זה בפועל. בראש החוזר הנדחה זה היה בכוח. זה דומה השישי לאור חוזר הנדחה, אבל בגוף. לאחר מכן, יש ביטוש. ביטוש בין אור מקיף לאור פנימי. אחרי הביטוש, אור הזך יוצא מהמדרגה, ואנחנו נצייר פה עוד פעם את זה, בלי האור, עוד ציור, ושם להראות את השבע והשמונה. השבע והשמונה זה בעצם אור האב שהוא אור הרביעי, אבל שאני מגלה בו דבר נוסף. עכשיו, אם כבר דיברנו מזה, למה אני קורא לזה עוד אור חוזר? כי כשאנחנו מדברים על אור חוזר, אנחנו מדברים על ההתפעלות של הכלי. מה הכלי מרגיש מזה? ואנחנו אומרים, הכלי, שזה אור הזך, הוא מרגיש עכשיו את עצמו, מרגיש את האוביות שלו. ויש לו שתי סוגי הרגשה באוביות שלו. הרגשה אחת באוביות שלו, מטעם הטבע שלו. כי כל כוח של דין מתפשט ממקום ממצו ולמטה, אז האוביות שהתפשטה ממעלה למטה באה לידי גילוי מצד הטבע שלה. למה קודם היא לא באה לידי ביטוי? כי היא באה יחד עם האור. עכשיו, כשאור הזך הזה הסתלק מהמדרגה בגלל הביטוש, אז התגלה בכלי האוביות מצד הטבע. והשמיני זה אותו אור האב שהתגלה בו אוביות יתרה כי היה בו אור ואין לו. אז רגע, בשני המקרים אמרת לי בגלל שהסתלק האור, הוא אומר לא. הסתלקות האור הביאה לידי ביטוי שני דברים. א', את האוביות הטבעית שלו, שזה אור חוזר הזין, ואת האוביות היתרה הנוספת שלו, שזה מפאת שהסתלק האור. זה דין נוסף. זה עוד יותר דין. זה אור חוזר השביעי. אור חוזר התשיעי, זה הקומות, אור חוזר שיצא בעת הסתלקות המדרגה. האור חוזר שיצא בעת הסתלקות המדרגה, זה אור חוזר התת. בעניין הזה, הוא מרחיב לנו, כי יש בזה הרבה מאוד מחלוקות פנימיות בכל מה שקורה בקומות הנקודות, ואגב, זה שהוא מספר לנו, שזה נקרא אור חוזר התת, אז יש פה כמה דברים שהוא מדבר איתנו על שני דברים עיקריים דיברנו היום. איזה שני דברים עיקריים? א', למה זה נקרא דין, למרות שיש אמור ישר, וב', הבדלי המדרגות, מי נקרא יותר חשוב או פחות חשוב. אז בעניין הראשון, אומר לנו, שלכאורה יש פה מחלוקת, למה אתה קורא לזה אור חוזר? הרי יש שם גם אור ישר,
לכל אחד מקומות הנקודות, זה זיווג דעקה על בחינה חלקית, כמו למשל בנקודה הראשונה. עשינו זיווג דעקה על ג' של ד', אז מתפשט גמור ישר. אומר נכון, אתה צודק. באמת, מתפשט אור ישר. אז אם מתפשט אור ישר, אז למה אתה קורא לזה אור חוזר בדין? אומר מכיוון שעיקר המדרגה זה הסתלקות. זה נכון שיש שם גם אור ישר, אבל אור ישר הוא בטל בפני אותה הסתלקות. כי כל המדרגה היא בדרך של הסתלקות, ולכן זה נקרא אור חוזר בדין. וזה שיש אור ישר זה אגב ההסתלקות. והוא נותן דוגמה, כמו אדם היוצא מהחדר בדלת פסיעות, הוא חייב לעשות דלת פסיעות כדי לצאת מהחדר. אז הוא עדיין, החדר מאיר לו, אבל הוא בדרך הסתלקות. ולכן ההערה בדרך החוצה היא עדיין הערה. כמו שלמדנו, אדם, יש לו מפעל של 1,000 פועלים. הוא עדיין מרוויח כסף כשהוא החליט לסגור את המפעל, הוא סגר אותו לאט לאט. יש לו 500 פועלים, 300 ו-200 ו-100. הוא כל הזמן ממשיך לייצר, כי יש פועלים. אבל, זה כבר יודע, אני הולך לסגור את המפעל, פשטתי רגל. לכן, בדרך ההסתלקות הזאת יש אור ישר, אבל זה עדיין נקרא אור חוזר בדין. אז זה היה הנושא הראשון שדיבר עליו מה קורה בקומת הנקודות שהיא אור חוזר התשיעי. נקודה נוספת שהוא שואל, הוא אומר שכשאנחנו מסתכלים על המדרגות, אז כל שהמדרגה יותר זרקה בנקודות היא יותר חשובה. הוא אומר, איך יכול להיות? שואל, איך יכול להיות? למה אתה אומר לי כזה דבר? איך אתה אומר לי שהנקודה, נגיד, האלף של דלת יותר חשובה מהטעמים? הרי בטעמים מקבלים אור עצום. ופה הזדקה המדרגה מצד אור חוזר. זיווג דקה הוא זיווג דקה יותר למחומר, אתה צודק. אתה צודק, אבל אתה צודק, אתה לא יודע על מה דיברתי. אומר, יש הבדל אם אני מדבר על סוג האור לבין קומת האור. סוג האור מתקבל לפי הכלי דאור ישר. כלי דאור ישר, בכל אחד מהנקודות, אם אני עושה זיווג גלבט של דלת, זה בינה. בינה היא יותר חשובה מאשר ג' של דלת, שזה זעיר אנפין, או מאשר מלכות, שזה דלת של דלת. לכן לפי אור ישר האור מתקבל, אבל אם הוא יתקבל בקדושה, או לפי גובה קומה, גובה קומה אולי יהיה שונה, אבל האור שמתקבל הוא תמיד לפי אור ישר. ולכן אומר, לכן אנחנו רואים מבדלים במדרגות, ומצד האור ישר הנקודות העליונות הן יותר חשובות מהתחתונות. למה זה חשוב לנו? כרגע זה לא חשוב לנו. בהמשך אנחנו נראה שזה יהיה חשוב, נשתמש בזה בהמשך, אבל הוא מעלה את הסוגיה הזאת פה, כי זה כתוב בכתבי הארי, ולכן הוא אומר לנו, אם כך, למדנו עד כה, יש עוד דברים שהוא רוצה לדבר איתנו על קומות הנקודות. הוא דיבר איתנו על שתי נושאים עיקריים בקומות הנקודות, על כך שלמרות שיש אור ישר זה נקרא אור חוזר ודין, ודבר שני, שמצד הנקודות, מצד אור ישר, דלת בחינות דאור ישר, הכלים דיגולים בנקודות, הנקודות היותר עליונות יותר חשובות מצד זה מהנקודות התחתונות או מהטעמים. שאלות חזרה. אז שאלות יש לכם, בבקשה. הכלים דיגולים, נגיד גלגלת, אז הוא משתמש ב... אין גלגלת בכלים דיגולים. לא, נגיד, כשהוא משתמש בכלי דיגולים, הוא משתמש בכלי זה של, של, נגיד, כתר דיגולים הוא משתמש, או מלכות דיגולים, איך שנקרא לזה. אני אגיד לך. כן. חומר הגלם שלו, כדי לבנות את גלגלת, הוא כתר דיגולים. אבל הוא משתמש בעיגול הדלת כדי למשוך את האור. אז משתמש בשתי עיגולים. למשוך ולבנות. למשוך עם דלת, לבנות עם כתר. השאלה שאני שואל על זה, זה שהאם כל הפירוט של הנקודות הוא בתוך מסגרת העיגול המסוים? זאת אומרת, זה פירוט של העיגול המסוים? התשובה היא כן, אבל זה לא משנה לך כרגע. זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה לא העניין פה. אני מבין פשוט את המסגרת. כן, זו המסגרת. כן. שואל חנן, הגוף זה בעיגול או בגוף הפרצוף מחוץ לעיגול? תשובה, חנן, אין שום דבר אף פעם מחוץ לעיגולים. הכל במסגרת העיגולים.
הכל במסגרת העולם שהבורא ברא, במסגרת הטבע. במסגרת הטבע הרוחני. כלים דיגולים שהיו באינסוף, ועכשיו התגלו אחרי הצמצום. בבקשה. לא הבנתי מה, איזה אור יותר גדול יש בקומות הנקודות מהטעמים. מצד אור ישר, אז אם יש לי כתר, למשל, אז איזה אור מאיר בכתר? יחידה. אור יחידה. זה מה שמתאים לו, אור יחידה. אז מצד זה הוא יותר זך ויותר חשוב. אם הוא יכול לקבל את האור או לא יכול, זה כבר עניין אחר. מצד הכלי, בגלל שהוא כלי זה כתר, אז זה יותר חשוב. רק יש לנו פה בעיה, שהוא לא יודע לעשות זיווג דעקה. אבל מצד החשיבות שלו, זה כמו שיש לך משהו מאוד מאוד עדין בתוכך. והעדינות הזאת יכולה להתקשר עם עולמות עליונים, אבל אתה לא מרגיש אותה. כן בהשתוקקות, או שאתה לא יכול לעשות את זה לזיווג דעקה, כי אין לך מספיק הרגש חזק בה. אז איפה זה יבוא לידי ביטוי? אנחנו עוד נלמד. אבל להגיד שזה פחות חזק, זה לא נכון. אוקיי, שאלות חזרה. שאלה ראשונה. הסבר שוב את ההבדל בין אור חוזר החטא לאור חוזר הזין של הבא. מהו אור חוזר החטא? שאלה שלישית. מדוע קומת הנקודות נקראת אור חוזר ודין? אם מתקבל אור ישר ורחמים. שאלה הבאה. מדוע או לא מדוע, סליחה, באיזה אופן ניתן להבין את העובדה שכל קומה בנקודות היוצאת על ידי זיווג היותר קרוב למעציל היא משובחת ביותר. עד כאן היום, תודה רבה.